רבותיי, נמצאים אנו כעת ערב חג חנוכה. בעזרת השם ביום ראשון בערב כבר נדליק נרות חנוכה, וצריכים עכשיו בעזרת השם מה יותר מתאים לדבר על ענייני חנוכה שעכשיו אנחנו נמצאים בהם. ובכן, הגמרא אומרת, גמרא במסכת שבת, רבותיי, אולי נקדים לכם הקדמה עולמית. הקדמה עולמית, בואו נראה, ראש השנה כמה ימים יש? יומיים. הגמרא קוראה לזה יום האריכתא, זה כמו יום אחד ארוך. יש מסכת שלמה, מסכת ראש השנה. יפה. יום הכיפורים, יום אחד. מסכת שלמה, מסכת יומה. סוכות, מסכת סוכה. פסחים, מסכת פסחים. שבת, מסכת שבת. יפה מאוד, למה אין מסכת חנוכה? יפה, פורים, מסכת מגילה, יפה מאוד. על הגשמים, מסכת תענית, וכן לעצה הדרך, או חגיגה, מסכת יום טוב, מסכת ביצה. למה אין מסכת חנוכה? יפה, נגיע לאט. 8 ימי חנוכה, למה אין מסכת חנוכה? אז דבר ראשון, רק נדע. בכל אופן, רבנו הקדוש כינס את דיני חנוכה וענייניה במסכת שבת, באותו פרק שעוסק בענייני הדלקת הנר, אותו פרק שעוסק בענייני שמן, באיזה שמנים מדליקים, באיזה פתילות מדליקים, ואז הוא שכבב את למה אין מסכת. נקדים לכם, רבותיי, גמרא במסכת אוריות. הגמרא שם מספרת מייסה נוירו. אומרת הגמרא בתחילה, היזיה את רבן גמליאל, שהוא היה נשיא ישראל, כן? רבן גמליאל. ואז יום אחד הוא הגיע לבית מדרש והוא אמר, תראו, היה ככה, היה את הנשיא, היה את אב בית דין, והיה נשיא אב בית דין, והיה, זה נקרא רב, זה היה, כן, עוד השלישי. ואז היו נהגים באב בית דין אותו כבוד של הנשיא. היו נהגים ברב, מה קורה לזה שם, נהגו בו אותו כבוד של מי? של הנשיא. בא רבן גמליאל ואמר, איך אפשר דבר כזה? נשיא צריך להיות יותר מכולם. בא ואמר בבית מדרש, רבותיי, מהיום והלאה, כשנכנס הנשיא, כולם עומדים מיד בכניסתו למקום. שיכנס אב בית דין והרב שמתחתיו, שם יהיה שונה, שם כשיגיע לתוך קרוב, לארבע אמות, לשורות, אז התחילו לעמוד. והנה למחרת בבוקר, מגיע אב בית דין, עכשיו רבי נתן ורבי, נכון, לפני צריכים להיות לפנינו את הדברים, רבי נתן ו... עכשיו רבי יהודה, הם רואים שלא עומדים בפניהם כמו שהיה נהוג לעמוד, הם שואלים מה קרה, למה לא עומדים? אמרו להם כך וכך, הנשיא אמר לעשות הבדל בין נשיא לבין האחרים מתחתיו. אמרו מה ככה? מה אנחנו בתורה פחות ממנו? בואו נראה. מה עשו? דיברו ביניהם, אמרו מחר אנחנו עומדים בשיעור ומקשים עליו במסכת וקצין או קצין. יכול להיות רבי ישוע? לא, רבי ישוע זה היה עוד סיפור. זה מסכת, ברכות ובעוד. מסכת וקצין זה מסכת בדיני טהרות. כל מיני הלכות קשות שלא נוהגים ללמוד את זה כל כך. והנה עומד הגמרא, שמע את זה אחד התלמידים, אמר מה? מחר הם יקשו לרב, הרב לא נמצא בדברים האלה, יתבייש ליד כולם. מה, הם יראו לו ליד כולם שהנה, אנחנו לא פחות חכמים ממך? מה עשה? בלילה, בא ליד הבית שלו והתחיל לשנות בכל מסכת וקצין. גומר, עוד פעם מתחיל. רבן גמליאל שומע את זה, אומר, מה קורה כאן? יש כאן משהו, מה הוא בא דווקא ליאו לפתח של הבית שלי, ליד החלון, שאני יושב בדיוק שם, הוא לומד מסכת וקצין, זה, יש משהו. אומר, נתן ליבו,
להקשיב למה שהוא קורא, למה שהוא עושה, וגם הוא מעצמו ידע, אז הוא כאילו שינן את זה בראש, את המסכת הזאת, למחורת. הם באים, שואלים אותו, פתוחים שיפתיע אותו, עונה להם עוד, עונה. אחרי זה אמר להם, רציתם לבייש אותי? קלס אותם. מה הקלס שקלס אותם? אמר להם, אתם לא תשבו כאן בבית מדרש. אתם תשבו בחוץ. עומד הגמרא, פעם אחת, אני שאלה שאלה בבית מדרש, אף אחד לא יודע. אז מה שאלו? מי זה היה? רבי נתן והשני, רבי ידע, שאלו אותם מבחוץ והם הם ענו. עוד פעם ועוד פעם, אמרו לו לרב, או התורה מבחוץ והלכנו כאן. עד שבסוף הכניס אותם, אבל כנס אותם שלא יגידו בשמם, רבי מאיר זה אחרים אומרים, לא מאיר אלא אחרים אומרים. והשני. אבל הסיפור ממשיך הלאה, עוד שתי דורות קדימה. עומד הגמרא, רבי יהודה הנשיא, שנה לבנו, איזה דין הלכה, והוא אמר, הוא לא אמר לו את שם אותו רב, שהיו אחד משתי אותם רבנים, אז הוא אמר לו, אבא, למה אתה לא אומר לי את השם שלהם? הוא אמר, אלה שניסו לנשל אותך ואת אבותיך מן הנשיאות. לכן מה? אני לא יכול להזכיר את השם שלהם. זאת אומרת שהקפדה הזאת המשיכה קדימה בכמה וכמה דברים. הבנו? רואים, זה סיפור נפרד, אבל עכשיו נכניס את זה לחנוכה. זאת אומרת שהקפידו עליהם שהם ניסו להפריע לנשיאות. הרבותי, אבל זה לא רק עניין של כבוד. אם ללמוד לעומק, זה לא עניין של כבוד. וגם מה שרבן גמליאל ביקש שבפניו יעמדו בצורה הרבה יותר מכובדת, יש גמרא אחרת שרבינו הקדוש לפני שהוא נפטר, שגם הוא היה משולשלת, כן, מאותה שולשלת של הנשיאות, הוא אמר לבנו כמה צבא, הוא אמר, אתן מראה בתלמידים. אומר רש"י, שאתה בא ללמד, תראה מה לתלמידים. ולא כדי שכאילו אני הרב ואתם כלום, חלילה. למה? הוא אמר לו שבדרך זו התלמידים ישמעו אותך, שיודעים יש כאן סמכות. וכן אמר לו, ענג נשיאותך ברמה, תתנהג כמו מלך. הגמרא אומרת שמלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. שאול, שהוואי כמחריש, אנחנו מזהירים את זה קצת לחיוב, הנבה שהייתה לו, אבל כמלך זה שלילי. מה אתה שותק? אנשים מדברים עליך, עושים אותך ככה, ואתה שותק, צריכים להראות. למה? כי זה מלך. מלך זה מלכויות. מה זה מורד במלכות? מילה אחת. עומד בגמרא הדוגמה, אוריה חיתי מורד במלכות האבה. מה? כי הוא אמר לדוד, יואב, אדוני נמצא בקרב, ואני אחזור לביתי. אז הוא אמר לו, אדון. הוא קרא לי יואב אדון בפני המלך, הוא כבר מורד במלכות. אמר לו, תעשה, והוא לא עשה, כבר נקרא מורד במלכות. זאת אומרת, יש... לכן הנשיאי ישראל נהגו נשיאותם ברמה, ואז גם הוא אמר, רבה גמליאל, בפני הנשיא צריכים לעמוד יותר מכובד מאשר רב בית דין, מאשר רב. יפה מאוד. אבל מה רואים? שגם דורות הבאים, הוא כנס את רבי מאיר, שלא יגידו רבי מאיר, אלא אחרים אומרים. או סתם משנה רבי מאיר. לכן זאת אומרת, רואים, ואז גם יותר מאוחר, כבר הגיע הדור שלישי והוא אומר לו, אלו שרצו להוציא את אבותיך מן הנשיאות וכולי, הקפיד עליהם שלא להזכיר אותם בשמם. ואז הגמרא אומרת, צא ולמד, רבנו הקדוש, שהוא בעל ענווה, כולם ידעו את הענווה שהייתה לו, ובכל אופן הוא הקפיד על העניין הזה שהם רצו לערער את סמכות הנשיאות. בואו נחזור לעניינים. יש גמרא שאומרת, נתחיל אתכם מהסוף להתחלה. עומד הגמרא, כל האומר, מבית חשמונאי עתה, אינו אלא עבד. כך מה? אחרונה שהייתה לבית חשמונאי, עלתה על ראש הגג, ואמרה, בגלל שרצה לישא אותה אורדוס, ורצה, כביכול יכול להגיד שהוא משושלת החשמונאי, צעקה ואמרה, כל מי שאומר מבית חשמונאי, אינו אלא עבד, ומתה, ובזה קלה השם רחם. מה היה שם? וכאן מתחיל רבותיי עניין דברי הרמב״ם בתחילת הלכות מה? חנוכה.
עומד בבני בית שני, מה שלטו היוונים, זה היה מלכות יוון. לא לבלבל, היה מלכות יוון, אחרי זה מאוחר יותר מלכות רומי, שרומי בעצמה כביכול חברה וכבשה את יוון, ואז כאילו יוון כבר בתוך רומי כזה, אבל... ואז זה מלכות רומי שזה מבני עשיו. אבל אילו יוון, כן, זה מ... לא קשור לזרע יצחק מבני עשיו, זה קשור לאחד מבני נוח, כן. מבני בניו של נוח. מבני רבותיי, אז עומד על הרמב״ם, שאז מלכות יוון הם, ואז גזרו כל מיני גזרות על ישראל, כן, ופשטו ידיהם בבנותיהם, בממונם, ותימו השמנים וכו'. ואז אומרת הגמרא, כאן מתחיל גם השאלה, יש רבותיי עוד דבר עולמי שצריכים להסביר, יש... מובא באחד ה... מובא באחד הפוסקים, לא זוכר את שמו, שמה? שנשים במצוות חנוכה הם יותר מגברים. זה פלא. כי את חנוכה הבעל, גם אישה חייבת, אבל לא יותר. יפה, הוא טוען שאפילו יותר. למה? שהוא אומר שכל נס חנוכה בא על ידי אנשים. איך נס חנוכה בא על ידי אנשים? וכאן מתחיל המדרש. זה משהו מהרמב״ם. פשטו ידיהם בבנותיהם. מהי הפשיטת היוונים? כן? בבנותיהם של ישראל. אומר המדרש ככה. אומר המדרש שגזר שכל הבעל להינשא, תיבאה להגמון תחילה, שם ירחם. כל כלה, לפני שנכנסת לחופה, כן? קודם צריכה לבקר אצל ההגמון, ורק אחרי זה מכניסים אותה לחופה. היות וכן, אז הרבה היו, איך אומרים, עשים את בנותיהם בצנעה ועושים כל מיני שלא ייראה, אבל גם קראו הרבה מקרים שהם כן. המפורסמים שבהם לא היה ברירה, אלא השם ירחם, תיבאה להגמון תחילה, ונקראת הנוסה בדבר, ומותרת לבעלה. למה? כי זה בעל כוחה וכולו. עומד הגמרא, וכאן מתחיל נס חנוכה, מה? פעם אחת הייתה ביתו של יוחנן כהן גדול שהובילו אותה למה לחופה, אבל לפני כן השם ירחם, תכנס האגמון, היא ידעה לקראת מה היא הולכת, מה היא עשתה? קראה את בגדיה באמצע הרחוב. האחים שלה אומרים לה, בושה וחרפה, ככה את עושה, מגלה את הבשר? אמרה להם, ועכשיו לאן אתם רוצים שאני אלך? זה, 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 זה דרך הצניעות, זה דרך הקדושה, נתנה להם מוסר חזק ודיברה איתם בחוזק. אמרו, היא צודקת. מה עשו? תפסו איש חרבו, במקום לשלוח את הזה, הלכו והרגו את האגמון, ואז פרץ כל המלחמה מול היוונים, כן? ואז כל ההמשך של ליל ניסים, מסרתי גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, וכאן התחיל בני חשמונאי, שהם בעצם, בסייעתא דשמיא כמובן, הם הכניעו את שלטון, יוון, שהיה מעליהם, שלטו עליהם, ואז חזרה המלכות לישראל. אבל מה כאן היה טעות? הם לקחו את המלכות לעצמם. כן? המכבים. המכבים. שושלת יוחנן, כהנים הגדולים, הם התחילו להיות מלכים, וככה בערך במשך 200 שנה הם מלכו על ישראל כמלכים. אז מה הבעיה? יש הבטחה, לא יסור, איך כתוב? שבט מיהודה. שמה? שהמלכות שייכת ליהודה, והם לקחו את המלכות לעצמם. אמנם הם שרדו במלכות הזאת 200 שנה, אבל בסוף הם קיבלו את העונש משמיים, שמה עומד הגמרא? פעם אחת אורדוס הרשע שמע, בת קול אומרת, כל עבד שימלוך עכשיו יצליח. אז קם אורדוס, שהוא היה מעבדיהם של החשמונאים, קם והרג את כולם, ושיהיה בת אחת,
רצה לישא אותה. שאז הוא יקרא, הנה, הוא נשוי אפילו עם המלוכה, הוא חלק מהמלוכה, הוא חלק מהמשפחה. היא הבינה שכן, עלתה לראש הגג, והכריזה ואמרה, אין. אם יקום אחד ויאמר שהוא מזרע החשמונאים, אוהבת. למה? אני האחרונה שבאים, זה מה שאמרנו בהתחלה. וקבצה עם ראש גג. אומרת גמרא שהוא לקח ושם אותה 7 שנים בדבש, כדי להראות שכאילו הוא הסתיר את מיטתה. ברוך אתה, אלוהינו, איך לא משאר כוננו. הבנו? אז מצד אחד, החשמונאים עשו דבר גדול, ובא על ידם ניסים גדולים, כל על הניסים, כל נס חנוכה זה בא על ידם. והם החזירו את מלכות לישראל, החזירו את עבודת בית המקדש, תיארו בחזרה את הכלים ואת המקדש ואת השמנים ואת הכל, נכון? אבל היה להם טענה משמיים. אומרת הגמרא, ועכשיו אני מכניס את הרעיון שרוצים לומר. יש גמרא שאומרת, הגמרא שם דנה על דוד המלך. גמרא גם מסכת שבת בהקשר אחר. אמר רבי, אז הגמרא מביאה את מעשי בת שבע, דוד ובת שבע, אם זה נקרא שהוא חטא או לא חטא. זאת אומרת, מה היה המעמד של בת שבע? האם היא נקראת אשת איש? היא הייתה נקראת אשת אוריה. נכון שבעלה המקורי זה היה אוריה החיתי, כן. שהוא היה מגיבורי דוד. מגיבורי דוד, ותחת חסותו של יואב. אבל יש גמרא אחרת שאומרת שכל היוצא למלחמת בית דוד היה כותב גט כריתות לאשתו. זה היה תקנה כדי שלא יהיה נהדרים, לא תהיה נשים עגונות. אז הוא כותב גט כריתות לפני שיוצא למלחמה, חוזר מהמלחמה, מקדש אותה, או יש חושבים שהגט הזה היה על תנאי, לא יכול לעשות הפרטים האלה. אומרת הגמרא, אמר רבי, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. רבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא אומר, כל מי שאומר דוד חטא, מה, חטא באשת איש אינו אלא טועה. למה? זה לא נכון. למה זה לא נכון להגיש אותה? הנה, אומרת הגמרא, שיות וכל היוצא מלחמת בית דוד כותב גט כריתות לאשתו, ממילא, אז הוא לא ניקח אותה, כי כעת היא בתקן שפנויה. לכאורה, תשאלו אותי, אז למה הנביא אומר לו, מביא לו את המעשה עם הכבשת הרש וכו', ואומר לו, ואתה לקחת האישה של זה? יש כבר, יש רמב"ם על זה, שהרמב"ם כתב באחד האגרות, שפי דרגתו של דוד המלך, דנו אותו כמי שחטא עם אשת איש. נכון שעל פי ההלכה היבשה היא לא אשת איש, כתבו גט כריתות, אבל הרי כולם יודעים שהיא הייתה אשתו של זה לפני כן, וכולם יודעים שבתום המלחמה הוא יקדש אותה. אז לפי דרכתך רוחני דוד, מה אתה מתעסק עם אישה מסוג זה? התעסקת על זה כמו אשת איש, לכן הנביא דן אותו כזה. ועל פי זה הרמב"ם בונה הרבה דברים. עכשיו בואו נחזור לנקודה שלנו רבותיי. אז ממשיכה הגמרא ואומר, עכשיו אמר רבא. רבי, כן, רבנו הקדוש, שהיה מזרע דוד, מהפך בזכות דדוד. הוא אומר, מה שרבנו הקדוש אומר, דוד, כל האומר דוד חטא, אינו לא טועה, בגלל שהוא בעצמו מזרע דוד, מבני בנה משבט יהודה ומזרע דוד בעצמו, לכן הוא מהפך בזכות דוד, כדי שבשמיים לא ידונו אותו, כדי שבעולם הזה הוא לא יישמע כמי שיש את איש, לכן הוא אומר מה שאומר. שמה? מה שכבודו עכשיו אומר... זה הגמרא אומרת. למה כבודו לא מקשיב? אז בואו תקשיב. זה מתחיל ככה. רבנו הקדוש אמר, כל האומר דוד חטא אין אלא טועה. למה? בגלל שהוא כתב... בא רבא ואומר, רבנו הקדוש שהיה מזרע בן דוד, מהפך בזכות את דוד. כאילו, בא לומר, זה לא פשוט להגיד שכל האומר דוד חטא אין אלא טועה. היה כאן כן סוג של בעיית אשת איש. עכשיו, ולמה רבנו הקדוש אומר, כל האומר דוד חטא אין אלא טועה, בגלל שהוא מזרע דוד, מהפך בזכות את דוד. כן, בדיוק. עומד על דוד שהוא מזרעו ממנה.
כי יש עוד מדרשים כאלה שדוד שישה חודשים נטרד מהמלכות והיה מצורע, ואז הוא קיבל עצמו תשובה חזקה. יש מדרשים אחרים שהוא כן נידון כאשת איש. יש זה ויכוח בתלמוד באמת, בכל העניין הזה, איך דוד. איך שלא היה, הגמרא אומרת שדוד עשה תשובה מאוד גדולה, כן? איך כתוב שם שזה, ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא מוחה לו. זה אחד היה בעיות. אנחנו אומרים, דואג באחיתופל, דואג באחיתופל, אבל מה הם טענו על דוד? נכון, דואג חיפש את דוד כבר מההתחלה, אבל מה היה טענה להם על דוד? טענת אשת איש. זה מה שהם טענו עליו. והאחיתופל שהיא הייתה הנכדה שלו. אז הם טענו עליו את הטענה הזאת. ואז הם היו אומרים לו באמצע הלימוד, דוד, הבעל אשת איש, מה דינו? מה הקשר? אנחנו יודעים עכשיו סוגיות אחרות. רצו איך הם לדקור בו. ואז זה דוד אומר לקדוש ברוך הוא, אני אומר להם, הבא חשוב על אשת איש, אז מה? אז דינו באיזה, ויש לו חלק לעולם הבא אחרי שעשה תשובה. אבל המלבי פני חברו ברבים וכו'. כן? אבל זה היה ויכוח, הם טענו על דוד, שהוא כן נקרא אז. עכשיו, נחזור לענייננו רבותיי. החשמונאים, בעצם הם לקחו לידם את מלכות בית דוד, שלא כדין. נכון כבשתם, נכון בא לידכם הנס, נכון אתם הכנתם את מי, את יוון, שהם משלו על ישראל באותו דור, אבל אל תיקחו את המלכות לידכם. כבשתם, עשיתם הכל טוב ויפה, תעבירו את המלכות לזרע דוד. לא יעשו שבט מיהודה. זה היה להם טענה, אחרי גם נשו. לפי זה מסבירים רבותיי. למה אין מסכת חנוכה שאנו? הרי כל דבר יש מסכת. על ראש השנה, שתי ימים. והגמרא קוראה לזה יום האריכתא, מסכת ראש השנה. יום הכיפורים, יום אחד, מסכת יומה. סוכה, מסכת סוכה. מגילה, מסכת מגילה. מסכת ביצה, על תענית, כן, מה הקודם אומר? יש מסכת הכי קטנה, זה של חנוכה, והיא כוללת הכל. מה חנוכה? תנו רבנן. כן, זה נקרא עוד מעט כאן, נכון. אבל למה אין מסכת חנוכה? אני אומר, זהו, תנו רבנן, מה חנוכה? תנו רבנן, ותנו רבנן, זה הכל שחור, הכל משלנו. הכל התורה כולה, אתה אומר. כן, כן. אבל כל פה אני אמור את זה בדרך רמז יפה, אבל ברעיון למה אין מסכת חנוכה? כאן תמו לרעיון. היות ורבינו הקדוש הקפיד עליהם, על המכבים, על בני יוחנן, על הכהנים הגדולים שלקחו את המלכות לידם, למלכות לידם, הם משבט לוי. איך אתה לוקח את המלכות ששייך לשבט יהודה? איך לקחתם? הרי גם עברתם על האיסור, לא יעשו שבט ביהודה, שבאה שהמלכות שייכת ליהודה, ולא זו בלבד, ולא זו בלבד, אלא מה? ולא זו בלבד, אלא שגם הם נענשו מהשמיים, כמו שראינו. בסוף לא נשתער מהם שום דבר. בא אוגוסטוס והרג את כל הזה. לכן הוא לא רצה לקבוע כמסכת בפני עצמה, כביכול להנציח את אותם לוחמים, את אותם נוטלי המלכות לידם, אז הוא הבליע את כל הלכות חנוכה ואת כל הדברים בתוך מסכת שבת, ולא נתן לו ייצוג בפני עצמו. הבנו? זה הקדמה. זה הקדמה הכללית. עכשיו רבותיי, בואו ניגש מה שהוא אמר רב יעקב. כאן הגמרא במסכת שבת, דף חף א' עמוד ב', מתחילה דיני חנוכה, גם לפני כן הגמרא דנה בכמה דברים. מהי חנוכה? רש"י קשה לו, מה זה מהי חנוכה? תשאל כל ילד, מה זה חנוכה? הוא יגיד לך, מה זה מהי חנוכה? הרבותיי, בדורנו יש כן מקום לשאול מהי חנוכה. לך תשאל את הילד, מסכן שהוא לומד שם בממלכתי, מה זה חנוכה? שאל אותו מהי חנוכה. הוא יגיד לך, היו גיבורים כאלה גדולים שברוב גבורתם הצליחו להכניע, או היו לוחמים, היו צהליסטים כאלה גדולים, ואנחנו לא אומרים כך.
במקורות שלנו, של על הניסים, מה אתה אומר? מסכת גיבורים ביד חלשים, הם נקראים חלשים. היה להם גבורה. זה האנטיוכוס, במגילת אנטיוכוס, מסופר על הגבורה שלהם. אבל שוב, גבורה כזאת זה לא מצדיק מול אלפי לוחמים מזוינים. ויוון שבזמנו משלה, אולי רוב העולם, על הרבה מקומות, לנצח אותם בדרך הטבע אי אפשר. תהיה גיבור ככל שתהיה גיבור. אם הגיבור הגדול, אם יהיה מולו חמש אריות, הוא יכול להכניע אותם. אולי אריה אחד, אולי אחד וחצי. אז גם כמה שהם יהיו גיבורים, זה לא מול זה. לכן על הניסים אנחנו משקפים את האמת. שזה מדובר בגיבורים, בחלשים ביד גיבור. זאת אומרת, מסרו את הגיבורים ביד החלשים. מדובר בחלשים. ומסרו את הרבים ביד מעטים. הם מעטי מספר, גם במבחינה מספרית, מול הצבא האדיר שהיה ליוון באותם דורות. אבל מה? אבל יש כאלה, נוח להם לעוות את המקראות. מה? כדי לא להבליט את נס פך השמן, את ניסי השם, אז הוא הופך את חנוכה לפשוט, מה, דבר טבעי. היה כאן גיבורים גדולים, והם הצליחו להכניע. הבנו? מוציאים את כל הדבר הרוחני של חנוכה, וכך הם מחנכים דורות, לצערנו הרב. תשאל היום, בוגר אותם מוסדות, איך אתה מסביר את נס חנוכה? מנס? הוא יגיד לך להיכנס. מפורש, לא כך. ילד שלומד היום במקום חילוני, איך הוא מסביר את חנוכה? הוא מסביר איזה נס או לא? כבודו יגיד לי, כן או לא? או שאתה לא יודע? לא יודע כלום. הוא לא יודע מה להסביר. אתה אומר שהם בכלל לא מלמדים אותם. לא, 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 אני אגיד לך מה הוא מסביר. הם אומרים לו שהיו גיבורים כאלה גדולים, שהם היו המכבים או, והם כאילו בדרך הטבע. וזה לא נכון, בדרך הטבע לא היה שייך. מול כזה צבא, מול כזה כמויות. וזה מה שבא הגמרא כאן לומר. מהי חנוכה? צריכים לדעת מה זה חנוכה. אם היום אנחנו עושים נרות חנוכה, אם הפן הרוחני תפס את מקומו כהדלקת נרות חנוכה, הווה אומר שגם היה כאן נס רוחני. היה כאן נס על טבעי. דוד המלך גם לחם הרבה מלחמות, אתה לא עושה על זה כזה, או... כאן היה משהו על טבעי. כאן זה היה מלחמת האור והחושך ביחד. הם ניסו להחליש את האור, את מאור התורה. הם ניסו להחליש את היהדות. כזו גזרות על עם ישראל שלא ישמרו שבת, לא ישמרו חודש, לא ישמרו טהרת המשפחה. וכל הדברים האלה. ואז היה מלחמת האור והחושך. זה נדבר בהמשך. הבנו? אבל רש"י מוסיף כאן מילה אחת. אומר רש"י, מהי חנוכה? כלומר, על איזה נס קבועה? מסביר רש"י את שאלת הגמרא. מהי חנוכה? ידוע שרש"י אומר, כלומר, היה קשה לו משהו. כאילו היה קשה לו, מה השאלה? אז הוא, ואז הוא אומר לך, כלומר, אתה יודע מה כוונת הגמרא? בשאלה שלה כך וכך. אז מה היה קשה לרש"י בשאלת הגמרא? מה ברוש מהי חנוכה? כולנו יודעים מה זה חנוכה. יש מצווה להדליק נרות, חג חנוכה. בוא תשאל את האדם מהי סוכות. מי שלא יודע מהי סוכות, מי שלא יודע מהי פסח, יודעים. אבל מה נזכרתם איתו שוב, מהי חנוכה? כל אחד יודע מה זה סוכות, מה זה חנוכה. אומר, נכון, אנחנו יודעים מה זה חנוכה. אבל כלומר, השאלה הייתה, על איזה נס קבעו, על שם מה קבעו את חנוכה? האם על נס, על ניצחון המלחמה, או ניצחון פח השמן, או דברים שהיה באמצע? ואז הגמרא, יפה, ואז רואים מהגמרא שבעצם עיקר חנוכה נקבע על נס פך השמן, ולכן קבעו את הדלקת נורות חנוכה. על נס המלחמה לא קבעו את חנוכה. יש דין הודעה, נכון? כן, אבל והלל על ניצחון, גם ניצחון המלחמה וגם על הנרות. אבל לא קבעו על עצם המלחמה, רבותיי. וזה אחד הדברים, מה שקשור למה שדיברנו. שחז"ל לא רצו להנצ... שמונת ימי חנוכה זה בעיקרון על הניצחון, כמו שאומרים על הניסים, לא?
עיקר ימי חנוכה זה על הנרות. והראיה, שאת השמונה ימים אנחנו עושים בדרך ההדלקה, מוסיף והולך, לפי בית הלל, לפי בית שמאי, פוחת והולך, אבל סביב הנרות, הבנו, הנרות זה המרכז. אני בתחילת היום, הכוונה הלילה שלפני, מדליקים את הנרות, ואז נתחיל עוד יום חנוכה, עוד... וכן, למה זה שמונה? אם זה על נס המלחמה, תעשה יום אחד. למה שמונה? רואים שזה בגלל השמן, פח השמן, ולא הספיק ערב אחד, ונעשה בגלל שמונה ימים. זאת אומרת שכל הנס בגלל פח השמן, ולכן זה הגיע לשמונה ימים. כי אם זה היה למלחמה, זה היה מגיע לשמונה ימים, זה היה פחות. נכון, אז עכשיו שאנחנו מודים, לא, אבל פח השמן זה לא היה תוצאת המלחמה. פח השמן... זה לא בגלל שהם לחמו, לכן השמן נתרבה. היה נס בפח השמן של עצמו. כשנכנסו למקדש, מצאו את פח השמן. אבל זה גם היה נס, שהוא לא נטמע. אבל זה לא תוצאה של המלחמה. אולי המלחמה הביאה אותם לנקודה להגיע למקום של פח השמן. אבל לא יצרה את הנס של פח השמן. פח השמן, הנס כבר היה בכך שלא טימאו אותו, שהוא הוחבא משמיים, הסתירו את זה מעיניהם של תומר, כתוב, טימאו את כל השמנים, אז למה את זה לא טימאו? זה היה הנס, שלא טימאו את זה. אז זה כבר התחיל הנס בעצם זה שלא טימאו את זה עוד לפני המלחמה, ואחרי זה הנס זה התרבה. אבל היות וגם כל המלחמה זה נס גדול, נכון, גם זה אנחנו מודים. לכן בעל הנסים אנחנו גם מודים על המלחמות. ועל, כן, ועל מלחמות, ועל, כן, נכון. אבל למעשה, אבל מהי חנוכה על איזה נס קבעה על נס פח השמן? ועל פי זה מסבירים למה באמת לא הבליטו את נס המלחמה, כדי שלא יבואו דורות אחרים ויאמרו שהנה, היו כאן גיבורים ולכן הם עשו. לכן את החלק הזה של מלחמה יותר שמו בצל. ההדגשה הייתה למה? על נס פח השמן. וזה מה שאני אומר, ומאפתי המקראות כדרכם, אז הם הופכים את היוצרות, הם הופכים את נס המלחמה או למוביל, ופח השמן, הדלקת נרות, או מי שירצה. הבנו. בואו לא נהיה תמימים מדי. עומד הגמרא, הבנו? מה העניין שלהם, של אותם אלה שאנחנו מדברים, איך אומרים, בגנותם, מה עניינם ללמד היום ילדים את האבולוציה? הרי כל מדען מתחיל, כבר דחה את זה, זה הפך להיות, כמו שאומרים, משהו טיפשי, לחשוב ולדבר על כל מיני אפס בעלי חיים שקדמו. אז מה העניין שלהם להכניס את זה עוד פעם? דיברנו על זה פעם. כי אם תלמד את הילד, הם טוענים, אם ילמד את הילד בראשית ברא אלוקים, אז כבר לקחת מידם את כל השלטון. אם יש בורא לעולם, אז יש תורה. אם יש תורה, אז אין בתי משפט. כי הבית משפט זה לא על פי התורה. ואם יש תורה, יש בירת שבת. אם יש בירת שבת, אז אין כל ה... הבנו? אז עדיף להם ללמד טיפשיות, תישארו טיפשים, זה טוב לנו, טוב לכם. ואז נוכל לעשות בכם כרצוננו, הבנו? כאן, איך אומרים, הם לא בנו כאן איזה שלם של... נו, רבותיי, בואו נמשיך. מהי חנוכה? דתנו רבנן, בחפאי בכסלב, יום עד חנוכה. תמן היינו, דלא למספדון. מה הלכותיה של חנוכה? זה שמונה ימים שלא להספיד בהם, לא להתענות בהם. למה? כי זה כמו סוג של ימים טובים. כמובן, יש בזה פרטי הלכות, מה כן מותר להצפיד, את מי כן מותר להצפיד וכו'. אבל, איך אומרים? אבל המבנה המרכזי שלא מספידים, לא מתענים. כן. מה? שנכנסו יוונים להיכל, טימאו כל השמנים שבהיכל. למה? כמו שאמרנו, כי היוונים, המטרה שלהם הייתה לא להשמיד את עם ישראל. המטרה שלהם הייתה להפוך את עם ישראל ככל הגויים בית ישראל. כן? ואז מה?
הם מהסיבה הזאת הם בכלל מהסיבה הזאת הם ביטלו את מלכות מלכות ישראל, מהסיבה הזאת הם ביטלו את עבודת בית המקדש, מהסיבה הזאת הם טימאו את השמנים, תדליקו בשמן טמא או תעשו העיקר לא בטהרה וכו' וכו', וגם גזרו גזרות רוחניות. וצריכים לדעת, בזמנו רבותיי, מי שהיה מתייוון, הפוך, היה מקבל פרס מהשלטון. מי שהיה מתייוון, לא היו עושים לו שום דבר רע, הפוך, היה מקבל משרות, איך כמו אומרת, יקום משרות. יקום. בן אחותו של מי? של רבן יוחנן. של רבי יוחנן. של רבי יוחנן. כן. רבן יוחנן הזכאי היה בבית ראשון. רבי יוחנן. בן אחותו של רבי יוחנן. שמשהו התייוון השם ירחם. והוא קיבל זה וכן הזה. יש... לא, לא רבי יוחנן הזכאי. רבי יוחנן הזכאי היה בבית ראשון. בחורבן בית ראשון. לא, לא, סליחה, אני טועה. רבי יוחנן מזכאי גם היה בבית שני. רבי יוחנן מזכאי גם היה בבית שני. כן, הוא היה בבית שני. לא, בית ראשון זה כבר שייך לנביאים הראשונים. בית ראשון זה תקופת בבל, לא יבד. כן, כן, נכון, תקופת בבל. כן, גם רבי יוחנן מזכאי, כן, כן, סליחה, היה בבית שני באמת, כן. כן. רבי יוחנן מזכאי, הוא היה... רבם של רבי ישוע, רבי ישוע בן חנניה, של רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, נכון, נכון. כן. ואז הוא, כן, קיבל את המוסר, אבל מה אני בא לומר בזה? זה היה חשוב לי. שאלה שהתייבנו, הם לא עשו להם שום רע, הפוך, קידמו אותם. ויש בחז"ל במקום אחר שהרבה, הרבה יהודים התייבנו, רק שנבין. היוונים הצליחו, והרבה יהודים התייבנו. וחלק ממסכת רבים ביד, זה חוזר גם על המתייבנים, שגם כנגדם היה מלחמה. המתייבנים הפכו להיות חלק מהלוחמים נגד אחיהם היהודים. ואל תתפלאו בדבר. הגמרא אומרת, מעשה בביתו, סוף מסכת סוכה. בלגה. בלגה הייתה בת כהנים, שהיא פרשה מהדרך והלכה ונישאת שרדיות אחד, ללוחם יווני אחד. וכשהם נכנסו למקדש, היא הוציאה את סנדלה והקטה על המזבח. ואמרה לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלה מעולם של ישראל ולא עומד עם שעת צרתם? או כששמו ישראל בדבר, כן בדבר, כנסו את הוריה שלא נתנו להם מעמד מספיק שם. למה? עומד הגמרא, מה ההורים שלה אשמים? עומד הגמרא, הם אשמים. למה? שיטוטא דינוקא בשוקא עוד אבוא עוד אימי. אם אתה רואה בין... ישראל, והיא אתה עומד להם בעת צרתם. בכלל יש כאן שאלה פילוסופית, מה עובר לה בראש? מה עכשיו היא באה לדאוג לעם ישראל? מה בעצם כואב לה כאן? הרי היא הלכה כבר פרשה לדרך אחרת, הלכה לנסות ללוחם, אז היא באה נותנת מוסר למזבח, הרי היא שייכת לצד האחר. כאילו כואב לה על עם ישראל, היא אומרת למזבח, כל כך קורבנות קיבלת ושמו עליך ולמה עכשיו אתה לא עוזר להם? נו אז מה, את דואגת עכשיו לעם ישראל, המתייבנת הגדולה הזאת? אבל זה עומק הדברים בחז"ל. כשהיא הייתה ילדה בבית הוריה, היא לא שמעה דברים טובים על המזבח. היא לא שמעה דברים טובים על הקורבנות. האבא שם היה אומר, וואי, אנשים מביאים קורבנות באלפי דינרים, באלפי זה, ועוד קורבן, ועוד בזלזול. ואז הזלזול הזה נשאר בה. לימים פרשה בכלל מעם ישראל, כן? אבל מה שהיא שמעה בבית אבא, ההרס הזה נשאר לה. כשהגיע במגע מול המזבח, עלה לה מה שהיא שמעה כילדה. נגד המזבח, ואז היא באה והוציאה סנדלה והקטה על המזבח, אבל זה התחיל מה שהיא שמעה עוד שהייתה שם. לכן כנסו את ההורים שלה. למה? כי חז"ל ירדו לנבחי דעתה של אותה נערה, שזה הגיע מבית האבא.
שיטות הדינוקה בשוק, מה זה שיטות הדיבור? אם אתה רואה ילד מדבר כל מיני מילים לא יפות, הוא שמע את זה בבית. אם אתה רואה ילד מדבר על כל מיני זה, הוא שמע את זה במקום אחר. אם אתה רואה ילד מזלזל בסבא, כי הוא שמע את האמא או את האבא שמזלזלים בה. הבנו? כן, מה כבודו אומר? רב, סליחה, מבחינה, למה לא לראות את זה דווקא כנקודת זכות שלה? שלמרות שהיא התייבנה, הנשמה האלוקית שבה התעוררה, הרגישה את הכאב עבור כל עם ישראל. או. והיא ממשיכה... עמוק בנשמה. והיא ממשיכה להיות יוונית, כן? היא ממשיכה להיות יוונית, היא אשת לוחם, היא אשת זה שבא והחריב את בית המקדש ולא החריב. אבל... עדיין כואב ליהודים. אין דבר כזה. השם מתעורר, המצפון. רואים שחזל לא חשבים כמוך, חזל לא חשבו כך. חזל ראו כאן נקודה שלילית, לא נקודה חיובית. איפה בחזל? סוף מסכת סוכה, ממש בסוף המסכת. אין מה לבדוק, זה כבר הרוחה, זאת אומרת. הוא רק שואל למה לא רואים את זה בעין רוחנית, עין חיובית. בחסידות רואים את הניצוץ החיובי. גם בגדולי בעלי החסידות, הם למדו את הגמרא הזאת והסבירו את הגמרא כפשוטה. גמרא מפורשת. לכן הענישו את ההורים שלה. והגמרא לא רואה בזה שום נקודת חיוב, זה רק נקודת זכות. כי אם זה היה נקודת חיוב, אפשר להעמיק בזה הרבה, אני רק אגיד לך במילה אחת, מה זה להוציא סנדל ולהקות על המזבח? אם עכשיו עולה לך דברים רוחניים בראש, אז כך מתנהגי למזבח. תורידי דמעות על המזבח, תשאלי אותו שאלות, מה זה להקות את המזבח? אתה יכול להבין מה שאתה אומר? רבי יצא, אני כבר רואה את הרב כאן ניצב, אי רצון שיזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, בעזר השם ורוב חסדו. להגיע ולחוג את חג חנוכה מתוך שמחה ודיצה, מתוך התעלות רוחנית, ויעירו בליבנו קדושת נרות החנוכה, וידעו רבותיי מה שכתוב בספרי חסידות, שיהודי יסתכל על נרות החנוכה, הוא שואב קדושה לנשמתו. האבא, זיכרונו לברכה, היה נוהג לשבת ככה, חצי שעה ויותר מול נרות החנוכה ולהסתכל. ושום דבר מעניין, בעריב ימיו, יותר מתתוו שנים, הוא היה סגין האור. וגם כשהוא לא הראה, הוא ביקש להושיב אותו מול נרות החנוכה. הוא היה יושב מול נרות החנוכה. אני חושב שהוא הבין שיש בזה. לכן, בזמן ההדלקת נרות החנוכה, לכוון בעזרת השם, לבנים צדיקים, לבנות צדקניות, לדורות ישרים מבורכים, יהי רצון שנזכה בעזרת השם, כמו שאמרנו, שמלכות שמיים תעלה מעלה מעלה מן כי רצון.